אנחנו מתרכזים אמנם בנושא של גיוס משמעותי לצה"ל, בתרומה לחברה, בלהגיד לא לאלכוהול ולאלימות. אבל כל הדברים האלה הם בעצם סל אחד, להיות בן אדם. להיות בן אדם ובמיוחד יהודי, טוב, עם הערכים היהודיים, עם המורשת היהודית. גיוס משמעותי לצה"ל הוא מושג מאוד מאוד רחב. צריך, הוא שואב את המשמעות שלו מהמשמעות של צהל למדינה, מהמשמעות של המדינה לעם היהודי, מהמשמעות של העם היהודי לעולם, אחרי 2000 שנות גלות שאנחנו מגיעים לכאן ובונים מדינה משלנו. צהל, חברה איכותית, חברה דמוקרטית, חברה טובה, חברה אוהבת, חברה סובלנית. כל המרכיבים האלה יאפשרו לנו לשמור על הנכס, על הבית שלנו. אני מאחל לכולנו לצאת מכאן חזקים יותר, טובים יותר, אזרחים טובים יותר, ובעיקר בני אדם טובים יותר. תודה רבה לכם ובהצלחה לכולם. נתוני הגיוס שלנו מצביעים על כך ש-90% בממוצע מקרב בוגרי הממלכתי והממלכתי דתי בעיר הזו מתגייסים לצה"ל. זה נתון וזאת עובדה, זה נתון נפלא. אבל אני חושב שדווקא בגלל הבסיס הנפלא שיש בעיר הזו, שבני נוער כאלה שנותנים ועושים ומתגייסים, יש לנו בסיס מצוין לדבר איתכם על איך להיות האנשים שמשפיעים עוד יותר בחברה הישראלית, ואיך אתם הגורם המכריע בחברה הזאת, אם כל אחד מכם, כל אחד מאיתנו יעשה, בסופו של דבר כל הפאזל הזה יהיה הרבה יותר טוב. להיות אדם למדים משמעו להיות בן אנוש ערכי, במה מובן המילה עוד לפני הגיוס. מאז שתוכנית מעורבות קהילתית אזרחית קרמה עור וגידים, אין הסתפקות עוד בתרומת הנוער רק במסגרת מחויבות אישית, שלאחריה אין כמעט דבר עד לגיוס לצה"ל. אלא ניכרת לעין תופעה חברתית התופסת תאוצה. גדל ועולה מספרם של בני הנוער המתרמים ליטול חלק פעיל בעשייה למען הזולת. בקרוב, כאזרחים צעירים של מדינת ישראל, נתגייס כולנו לשירות משמעותי בצה"ל. כולנו קיבלנו הכשרה לכך, וכולנו כרקמה אנושית אחת נבצע את המשימות הצבאיות על הצד הטוב ביותר. כפי שאמר הרמטכ"ל גבי אשכנזי, אין אדם שלא יכול לשרת את המדינה. זה לא רק צדק ביטחוני, אלא צדק חברתי. אני מאחלת לכולנו גיוס קל ומשמעותי, מי ייתן וכולנו נחזור בשלום. תודה רבה.